צהריים טובים לכולם. קודם כל אני רוצה לומר שאני שמחה להיות פה היום בשם כלכליסט, ומודה לפורום הכלכלי הערבי, וכמובן לך דוקטור סמי מיערי על ההזמנה להשתתף בכנס הכה חשוב הזה. החברה הישראלית היא חברה מגוונת, והשונות בה רבה. אנחנו חיים יחד במדינה, יהודים לצד ערבים, דתיים לצד חילונים. השונות הזו היא פוטנציאל לעוצמה עבור מדינת ישראל, ולעיתים גם אתגר. דווקא בימים אלו, שישראל חווה משבר גדול, תמונה בעיניי ההזדמנות להתבוננות פנימית, כנה, שעשויה להוביל לשינוי חברתי. הפתרון, כפי שכולנו יודעים, מתחיל בכלכלה. כלכלה חזקה יש בה כדי להוות מקפצה חשובה לחינוך, לשירותים חברתיים, לבריאות, ומכאן לצמצום פערים ואי שוויון בחברה. אנחנו בעיתון כלכליסט רואים בכנס מנוף להובלה ויצירת שינוי ומברכים על קיומו. אני מאחלת לכולנו שנה של צמיחה חברתית וכלכלית, יציבות וביטחון. תודה רבה לכולם.